הסרטון הזה לא יעזור לכם בכלום, לפחות לא ברמה הפרקטית. מה שכן, אני מקווה שיעזור לכם לחשוב בצורה נכונה כלפי סאונד בפרט, ובאופן כללי כלפי פתרון בעיות. אז לפני הרבה זמן אני ערכתי משהו שהיה לו בעיות סאונד חמורות, היה שם רעשים נורא קשים. תשמעו. אני מאוד מקווה זה נשמע ממש חזק, אבל הטעות הגדולה שעשיתי זה שאני ניקיתי לזה את הצורה, ורק אחרי זה ערכתי את זה. עכשיו עשיתי את זה לא עם VST, מה שבעצם מאפשר לחבות ולהדליק את האפקטים, אלא אני קודם ייצאתי את זה ואז עבדתי על זה. ואז מה שקרה זה שזה נשמע רע, כי זה שתיקות מלאכותיות. בואו תשמעו. כל אדם שלו עליי, לידי, כל אדם שלו עליי, לידי. אתם שומעים את השתיקות המציקות, זה נורא מפריע הדבר הזה. אולי בנקודה הספציפית הזו זה לא, אבל לאורך השמיעה יש אנשים שזה נורא מפריע להם. דרך אגב, יכול להיות שאתם פחות שמתם לב לזה, כי אתם בלי אוזניות לכמה זה מפריע. אז מה שהחלטתי לעשות זה לקחת את הרעש שראינו קודם, כאן, לקחת ממנו רצועה קטנה, מקום שהרעש לא מאוד מפריע, אבל יש את הרעש, ואז מה שלעשות זה להכפיל אותו המון פעמים, לקחת את החתיכה הקטנה הזו ולהכפיל אותה המון פעמים, כך שכשאתה מכפיל את זה הרבה פעמים, אז יש בעצם רעש קבוע לכל האורך. זה לא דוגמה טובה לרעש, כי כאן הרעש משתנה כזה, יש פיקים וכזה, זה צריך להיות הרעש הרגיל של הסט צילום או הקלטה, הרעש הסטטי הרגיל. זה רעש סטטי שהוא לכל אורך הפרק. עכשיו, לקחתי את הרעש הזה ושמתי אותו ברצועה. כאן זה הרצועה אחרי עיבוד, אז אתם לא רואים את זה, אבל בעצם מה שעשיתי זה לקחתי את הרצועה, נעשה לזה ככה, לקחתי רצועה שהיא רק הרעש. אתם רואים, זה רעש קבוע, ומה שעשיתי זה השמעתי אותה לכל אורך הסאונד. עכשיו, עשיתי את זה חלש, כך ששומעים את זה באופן חלש. ברגיל זה היה רעש נורא חזק. אחרי זה זה רעש נורא חלש לכל אורך הפרק. אין שתיקות כאלה שמפריעות באוזניים. אם אתה עם אוזניות זה נורא מפריע. אין את השתיקות האלה מצד אחד. מצד שני אין את הרעש החזק שהיה קודם. אז יש כאן בעצם רעש סטטי, חלש, שהוא נשמע גם לאורך הדיבור. מה שזה מפריע במיוחד זה כי זה, יש רעש לאורך הדיבור, ואז פתאום יש שקט שהוא שקט מוחלט. ואז זה נורא מפריע. אז מה שעושים כאן זה שיש כאן רעש סטטי לכל אורך הפרק שהוא חלש, ואז ברגע ואז אוקיי, אבל אז זה מוסיף גם רעש תוך כדי הדיבור, וזה מפריע. אני רוצה שהרעש הסטטי יהיה רק בשתיקות, כדי שזה לא יצרום באוזן השקט המצמית. אז מה שעשיתי זה, יש אפקט שנקרא התחמקות אוטומטית. זה מאפשר להוריד את שברגע שזה מושמע, אז זה מיד מורד. עשיתי את זה בערכים מאוד נמוכים, בשביל שזה יעשה את זה באמת כל רגע שיהיה שקט, ושזה לא יהיה הדרגתי אלא מיידי, ויוריד את זה לרמה הכי נמוכה, כך שבכל מקום שבו יש דיבור, אז יש שקט, כי זה מעל רצועה כזו. ברגע שיש כאן שקט, זה משמיע את זה. ואז מה שיוצא, זה יוצא דבר יפה. זה יוצא כאן שזה נשמע טוב. התחלתי לרוץ כמו משוגע. אתם שומעים שיש כאן בעצם את הרעש, יש את הרעש הסטטי שהוא לא מפריע. לאורך הדיבור יש את הרעש מאוד חלש, כי אותו הורדתי בהפחתה דרסטית של רעש, וכאן הרעש כאן, אז הוא חזר, ובאופן שמתקבל על הדעת. אפשר כמובן לשלוט בזה בצד, או ככה, לשלוט בכמה להגביר את זה, להנמיך את זה, וכן כל הדברים האלה. אז עד כאן, מקווה שזה עזר לכם איך לחשוב על פתרון בעיות. לפעמים זה בשביל, בעצם, א', המסקנה הראשונה זה לא לעשות דברים בלתי הפיכים, אם אתם לא בטוחים בהם. דבר שני, יש פתרון לבעיות בצורה שחושבת מחוץ לקופסה, ומשתמשת בכלים לאו דווקא בצורה שבה נהוג להשתמש בהם. עד כאן.